השאלה של הגולשים זה קודם כל לגבי המהות של החג, לגבי המקור הלא הלכתי שלו. ועד כמה הוא מחייב אותנו, עד כמה היחס שלו אלינו. זה נכון, אין מקור הלכתי. מבחינה הלכתית זה תאריך לגבי חישוב, תרומות, מעשרות, מצוות תלויות בארץ, עורלה וכולו, להבדיל בין שנה לשנה. אבל כבר כתוב בשולחן ערוך, שלא אומרים באותה חג. נו, אז זה כבר איזה יום טוב. אבל מה המהות? זה לא כתוב. הרב קוק באיגרת אחת אומר, מתעוררת חיבת ארץ ישראל. חיבת ארץ ישראל זה דבר גדול. יש מצוות יישוב הארץ, מצווה לגור בארץ, ישיבת הארץ. יש מצווה ליישב את הארץ, לבנות יישוב הארץ. יש מצווה לכבוש את הארץ, ללכת לצד. אבל יש גם חיבת ארץ ישראל. אנחנו אוהבים את הארץ הזאת. ובסוף גמרא כתובות, שיהיה מסודר, שיהיה יפה, שיהיה נקי, וכן הלאה וכן הלאה. זהו, המקובלים הוסיפו קדושה ליום הזה, האריזל, אוכלים פירות, עושים סדר, אבל מן הדין, מצד החובה, רק חובה אחת. לא לומר תחנו. גם פירות ט"ו בשבט לא חייבים לאכול. אנשים שונים עדיף. פירות מן הארץ, או פירות מחוץ לארץ, לא יודע, משבע מינים או משהו כזה. פירות ארץ ישראל. זה כבר דין גמור. קנו מיד עמיתיך. קונים מיהודים. נשמור